רש"י אומר ותוספות אומרים, מקדש השם כוננו ידיך, מקדש שלישי ירד בנוי ומשוכלל מן השמיים. בנוי ומשוכלל, שיא השכלול שיש בעולם יהיה בבניין השלישי. אף אחד לא יכול לעצור את זה. לפחות 200 אלף איש ליוו אמש את הרב מרדכי אליהו בדרכו האחרונה מבית מדרשו בקריית משה להר המנוחות. כוחות גדולים של משטרה וארגוני ההצלה טיפלו בעשרות מקרים של התעלפויות ושמרו על הסדר. זמן רב הייתה כניסה לירושלים חסומה. קדוש עליון. קדוש עליון. אין לו כפיל, אני אומרת לך. זה אהבת ישראל, זה מסירות לכל אחד, זה התבטלות לפני כל אחד, זה הענווה, זה הכל. הרב מרדכי אליהו הוא נולד משפחה רבת יוחסין ורבת מעלה, והוא חלק בלתי נפרד מהאליטה של יהודי עיראק. משפחתו של הרב מרדכי אליהו הייתה משפחה של סוחרים בבגדד, והיה להם בן יחיד, סלמן אליהו. הם ציפו מהבן הזה שיצא סוחר, לשם כך שלחו אותו ללמוד בקמברידג'. בחזרתו לבגדד נכנס לבית המדרש זלחה שאותו הקים רבי עבדאללה סומך. וכמובן שיש איזה חיכוך, יש איזה מתח בינו לבין המשפחה. סך הכל המשפחה הייתה מאוד רוצה שהוא ילך לכיוון של מסחר, והנה הוא בוחר דווקא בדרך של תורה, של רוח. ומי שמכריע בעניין זה הבן איש חי, שבעצם מייעץ לו ללכת ולבנות את עצמו מחדש בארץ ישראל. ואז הוא הגיע לראש ישיבת המקובלים רחובות הנער שהיה בשכונת הבוחרים, הרב שאול חיים הכהן דואק. לפני פטירתו אמר הרב דואק, שלמה בני ירש אותי. כמאמר דוד המלך לבנו שלמה המלך, כך אמר לו, כי קראו לו סלמן שלמה. וכך הרב סלמן הפך להיות הסמכות הראשונה הגבוהה ביותר בארץ בתורת הקבלה. הרב אליהו בעצם מקושר דרך אבא שלו, הרב סלמן אליהו, לתלמידי הבן איש חי, ולומדים שם בעצם עוד קבוצה שלמה של מקובלי בבל. זה היה מרכז שבו התחיל הרב אליהו ומשם פרץ החוצה. הרב מרדכי אליהו הולך ובולט בתוך ההנהגה הרבנית, אבל לשם כך הוא צריך שני תנאים. תנאי אחד זה קשרים מספיקים כדי להשתלב בהנהגה הרבנית, ואולי אפילו לבלוט בה. לשם כך יש לו בעצם את הרקע החברתי, את הרקע המשפחתי שמנו הוא מגיע. מהבחינה הזו הוא מגיע, אני מזכיר, מתוך האליטה התורנית של יהודי עיראק. אבל זה לא מספיק, צריך עוד משהו. כדי לבלוט אתה זקוק לידע תורני, מקיף, מוערך. ויותר מכך גם להשקפת עולם ומטרה שתהפוך את הידע הזה למפעל חיים. ואת זה היה לרב מרדכי אליהו. ברית הקנאים הייתה ארגון מחתרתי דתי, שהיה מורכב בעיקרו מתלמידי ישיבות לשעבר, שרצה לקחת את מדינת ישראל ולעצב אותה ברוח דתית. מנקודת המבט של אנשי ברית הקנאים, הקמת מדינת ישראל הייתה פלא. אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל.
ישראל. היא הייתה נס, זה היה אירוע היסטורי, משמעותי מאוד בחיי העם היהודי. ולכן על המתנה הזו שנתן אלוהים צריך לשמור, לחזק, לעצב ברוח תורת ישראל ולמען עם ישראל. המודעות שעוד לא קיימת אצל היהודים שבאו ממורשת ספרד והמזרח, זה בעצם היכולת לאפיין את ההבדלים בין מדינת הלכה, מה זה הגדרה של ציונות, כל השאלות האלה שבעצם למעשה באירופה כבר יש איזה לפחות 100 שנים של דיונים עליהם, וכאן אנחנו באים פרש, אין כאילו, לא חשבו על זה בכלל. העיתונות קרא לזה הברית הקנאים, אבל פעם אבא אמר לי שזה לא השם, מה פתאום, זה שם שהם המציאו, ממש לא, אולי ברית האוהבים. אחד הדברים שהם תכננו זה היה מה שנקרא מבצע קלה. בבית המשפט קם הרב ונתן את ההצהרה שלו. איננו יכולים לשמוע על החוק האנגלי, האנגלו-סקסי, הברברי, כך אמר להם, מול חוקי התורה. מה יש לחוק הזה לומר? חוקי התורה הם שקובעים ולא החוקים המנדטוריים. לימים הרב אמר, המחשבה הייתה נכונה, אולי הדרך לא נכונה. האכפתיות מעם ישראל חייבת להיות תמיד, וצריך לומר אותה. זו הייתה מסירות נפש עילאית, ולכן הוא עשה את מה שביצע. הוא לא רצה את התפקיד. היה עליו לחץ גדול, אחד הלוחצים עליו היה הבבא סאלי, שהיה מחובר מאוד אליו, ואמר לו, מן השמיים ממנים אותך, זה הזמן שאתה צריך לבוא ולהיות הרבה הראשי של ישראל. מי שתמך בעוז במועמדותו של הרב מרדכי אליהו לרב הראשי הספרדי, הייתה המפד"ל, המפלגה הדתית-לאומית, הנציגה הפוליטית של הציונות הדתית. היה מדובר ברב ספרדי, מוכר, שמגיע מתוך עולם הדיינות. הייתי אומר, הוא ידע לדבר לאומיות בחטא ובעין. במידה רבה הוא גם המשיך את הקו של הרבנים יצחק ניסים, אפילו של הרב עוזיאל. היה בו איזה יסוד של המשכיות. הוא ביטא המשכיות שהמפד"ל יכלה להתחבר אליו. מצווה גדולה להגיד לכל היהודים בעולם להתאחד, לבוא ולעלות לארץ ישראל. אם לא יכולים לעלות לארץ ישראל, לפחות יקנו יין של ארץ ישראל, יקחו נרות של ארץ ישראל, שמן של ארץ ישראל, לפחות שיקשורים איתנו משהו בעזרה ובסיוע. התפיסה של אהבת עם ישראל היא תפיסה בלתי מנותקת מרעיון ארץ ישראל ומרעיון של הגאולה. הרב אליהו הולך בגישה של גאולת ישראל, שהיא בעצם נמצאת כדרך ארץ ישראל. אבא החזיק שארץ ישראל שייך לקדוש ברוך הוא, והוא נתן אותה לעם ישראל. אז זה לא שלנו. זה שלנו כי קיבלנו אותו מתנה מהקדוש ברוך הוא. אז לא בידינו למסור אותו למישהו אחר. כי נותן המתנה, אם הוא רצה למסור את זה למישהו אחר, נותן את זה למישהו אחר. נתן את זה לנו, לעם ישראל, זה כתוב בתורה. אז זה לא בידינו לעשות בזה מסחר. הרב מרדכי אליהו רואה בחיילי צבא ההגנה לישראל את חיילי השם. הוא רואה בהם את החיילים שמגינים על ההבטחה האלוהית בגופם. אני השם מתהלך בקרב מחניך והיה מחניך קדוש, עד רבה. מחנה של עם ישראל, צבא של עם ישראל צריך להיות קדוש יותר מאשר באזרחי. השם מתהלך איתכם, מתהלך איתם. כתוב בפסוק, השם מלכך מתהלך בקרב מחניך. לא בכדי הוא משלב בתוך סידור התפילה שלו נוסח מאוד ארוך לשלום חיילי צהל. הרי יש שני נוסחאות של תפילה לשלום חיילי צהל. יש את הנוסח המקובל שהוא נוסח קצר, ובסידורו של הרב אליהו מתווסף עוד נוסח, והוא נוסח ארוך מאוד. מהבחינה הזו זה מראה כמה הרב מרדכי אליהו ראה בחיילים, כמעט הייתי אומר, גוף, לא רק גוף ממשי, אלא גוף רוחני. חייל שמת על ארץ ישראל הוא רשום על חלוקו של הקדוש ברוך הוא. חייל שמת על קידוש הארץ הוא ליד שמו של רבי עקיבא. מדרש מפורש שאומר שהקדוש ברוך הוא לובש צדקות,
אני מסתכל על כל קדושי, אלה שמתו על קידוש השם, וככה רחמיו באים לעם ישראל. זה המשך ישיר שמשנתו של אברהם אבינו, ושל משה רבנו, ושל דוד המלך, ושל הרמב״ם, ושל רבי יוסף קארו, ועוד הרבה בדרך, וגם הרב אליהו. בשביל אדם מקובל, המצוות והריטואל הם מקבלים עוד כוונה. זה לא שאני נוטל ידיים רק כדי טוהרה לפני שאני אוכל את הלחם. וזה לא שאני מקים סוכה רק כדי לקיים מצוות סוכה כמו בתורה, אלא כל מצווה היא מייצגת גם עולם סמלי. ככה שבן אדם יכול להקים סוכה, וזה יכול באותו רגע לייצג את צילה דמיימנותא. האדם יכול לכוון על לולב ואתרוג, וזה בעצם מכוון על ייחוד קודשי בריך ושכינתא. המקובל בעצם עונה על צורך במתן פשר לאי-ודאות, למציאות שהיא לא ודאית. מהבחינה הזאת, הוא לכאורה רואה עולם שהוא נסתר מבני האדם. ולרב אליהו, כמו לדמויות של מקובלים אחרים, יש את המפתח לעולם הזה. בלילות הוא לא ישן, אמרתי, למה? כי אתה אמור להיות ישן, אתה לא ישן, אומר לי. לא חבל כל רגע בחיים שהולך ולא חוזר? והגית בו יומם ולילה. אני אף פעם לא ישן. רק 3.5 שעות עד 4 שעות, אני נע, העיניים סגורות, נחות, ואני בודק את עצמי איך התפללתי היום. עם כל התפילות היו בכוונה מלאה מהתחלה ועד הסוף. כשבירכתי, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, התכוונתי, ברוך, מקור כל הברכות, אתה השם, אדון הכל, היה הווה ויהיה, אלוהינו, תקיף, בעל היכולת, בעל כוחות כולם, שהכל נהיה בדברו. אתה יודע, זה קדושה. אף אחד לא יודע ממי הרב אליהו למד קבלה ומתי למד קבלה. אף אחד לא יודע, אף אחד לא דיבר על זה. בני ביתו לא ראו אותו מעולם פותח ספר בקבלה. למרות שכולם קראו לו איש קבלה, הוא אף פעם לא היה מדבר בקבלה, רק בהלכה. שיעורים בהלכה, דרשות וכו'. אני פעם שאלתי אותו, אבא, למה אתה לא לוקח אותם למקומות פנימיים וכו'? הוא חייך, לא אמר לי כלום. כאילו, יום יבוא. ב-1952, כשבא הבבא סאלי לארץ, השתכן בקטמון. ובפורת יוסף יצאה שמועה שהוא נותן שיעורים על פרשת השבוע בעומק בביתו. אז כמה אברכים הגיעו לשם, ביניהם הרב אליהו ואחיו חכם נעים. כשסיימו וכל כך נילו מדרשתו, אז עברו ואמרו לו שבת שלום, ברך כל אחד. הרב אליהו היה אחרי חכם נעים, הבבא סאלי אמר לו, שבת שלום, אתה נשאר כאן. וישב איתו ולמד איתו. עד שעות מאוחרות. הבבא סאלי ראה ברב אליהו כאחד המתפללים, בכוונה על פי הקבלה, אחד המתפללים הגדולים ביותר שישנם. מי אמר שקמים בבוקר? וקם בבוקר, מודה אני לפניך, המלך חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה. לרחמים רבים, אתה מאמין בי שכל זמן שאני חי, אני יכול לתקן. כל הזמן בודק את עצמו, אמרתי לו רגע, כל לילה זה היה ביום כיפור בשבילך, אומר, כן? באחד הפעמים, בימי חמישי, הרגיש הרב אליהו צורך לגשת אליו, אל הבבא סאלי. ונסע באוטובוס, הקרבנית הרבנית הצטרפה אליו, הגיעו אל הבבא סאלי. השומר שהיה בפתח לא הכיר את הרב, ואמר לו, הרב, הבבא סאלי איננו מקבל. אמר לו, טוב, תגיד לו מרדכי, אליהו היה פה. אשתו של הבבא סאלי שמע, חכם אליהו, תיכנס. נכנסה מיד, ואז התחילה לבכות, תעשה לי טובה. תשכנע את, את בעלי שיוכל, הוא 5 ימים בצום לא אוכל. בסדר. לקחה את הרבנית איתה, והרב נכנס לחדר. ואז הבבא סאלי דוף, איפה אתה? אני מחכה לך, אני מתפלל ולא עוזר, אני צריך את התפילות שלך, תפילות בכוונה, רק את התפילות האלה יבטלו את הגזרה. והרב מספר, 1:15 ישבו שם, סגרו את החדר, אחרי 1:15 דופק הבבא סאלי על הזה, ואומר לאשתו, תביא פה סעודה כסעודת שלמה בשעתו. נמנעים 7, נגד 45, בעד 67. הכנסת הכריעה ברוב קולותיה, וההחלטה מחייבת את כולם.
הייתה פה תחושה של דיסוננס מאוד מאוד רציני. יש איזשהו כאילו תוכנית לגאולה, ובעצם יש איזה הנסיגה היא לא הייתה רק מהאדמה. הנסיגה הייתה בעצם נסיגה מהזמן. נסיגה מהזמן של הגאולה. נסיגה מנרטיב. ונסיגה גם נסיגה מסיפור שגם קשר בין חלקים של קהילה. אנחנו לא מתנתקים מארץ ישראל. אנחנו מחוברים לארץ ישראל. אנחנו מחוברים לשורשים. אנחנו מחוברים לכאן ומצומחים כלפי מעלה. ריבונו של עולם, כל מי שרוצה לעשות נגד הדברים האלה, שהקדוש ברוך הוא יפר עטתם וקלקל מחשבותם ולא תעשנה ידיהם תושייה. אני חושב שהרב מרדכי אליהו מצא את עצמו בקרב תיאורגי, בקרב מול איזה כוחות לא רק ארציים, אלא רוחניים, שהובילו גזרה. מנקודת המבט שלו ההתנתקות הייתה גזרה שצריך בעצם לעצור אותה. אנחנו אמרנו פעם ואנחנו חוזרים ואומרים, היום לא תהיה! היום לא תהיה! הרב הוא כאילו סוג של גוף שמרגיש את האיברים של כל הקהילה. הכאבים שלו הם הכאבים שלה, האיסורים שלו הם האיסורים שלה, התחושות המוקדמות שלו, של השבר ושל האי-נכונות וההיתכנות. כשהוא צועק את היו לא תהיה מנהמת ליבו, אני מאמין בכך שהוא ראה את הדבר הזה כהיו לא תהיה. מדוע? משום כשחייל נמצא בקרב, או כשקצין מוביל את חייו בקרב, הוא לא רואה את ההפסד מול עיניו, הוא רואה את הניצחון. וכשהוא ראה, כשהוא אמר, היו לא תהיה, אז הוא האמין בכך שהיו לא תהיה. היו לא תהיה מבחינתו היה בדיוק כמו ברית הקנאים. זה הייתה מסירות נפש על ארץ ישראל, כמו שהוא מסר את עצמו לסיפור של ברית הקנאים, של הסיבות שהביאו אותו למה שעשה את מה שעשה. זה היה בדיוק אותו דבר. כשהקרב הזה נגמר, הייתי אומר שזה הרב מרדכי אליהו יצא ממנו פצוע ופצוע קשה. הרב אליהו קיבל על עצמו את האיסורים האלה, קבלה של איסורים כדי שזה יתחפר לעם ישראל. צדיק שמת כפרה על עם ישראל. ואינני יודע מה היה צריך לבוא לעם ישראל חס ושלום לולה, והרב אני יודע שקיבל את זה באהבה. הוא אמר לא מעט לרבנית, אני מקבל עליי את הצער הזה כי אני יודע שצריך לבוא דברים קשים לעם ישראל. אמר את זה 4 פעמים. איזה רוץ קשות צריכות לבוא על עם ישראל, ואלפים אלפים צריכים להרג בהם. לא 1,000, לא 2,000, לא 10. בכיתי והתחנתי לפני דת הדין לבטל את הגזרות ולא הצלחתי. עד שאמרתי לריבונו של עולם, אני כל החיים שלי רק תורה וחסד. קח ממני מה שאתה רוצה ותבטל את הגזרות. אותו רגע שתקה מדת הדין שכול כנגד כולם. את ידעי לך אני הולך. עוד 26 חודשים. אמר את זה 26 חודשים קודם את היום ואת הכל. זה. אני צעקתי, מה עשית? מסכימה שאמרו פה כל כך הרבה יהודים, אחים שלנו, יהודים שלנו, בארץ שלנו? אמרתי לו. במקום הקדוש הזה קבור החידה. העלו את עצמותיו בשנת תשכ"ף, ומי שטיפל בעלת עצמותיו היה מרן הראשון לציון הרב מרדכי אליהו. בשנת תש"ע, כ"ה סיוון, בפטירתו של הרב, היה אך טבעי לטמון אותו ממש בסמיכות. המצבה של הרב, אם נתבונן בה, אנחנו נראה אבנים לא מסוטטות. האבנים האלה לוקטו מארבעת ערי הקודש, מחברון, טבריה, צפת וירושלים. כל ארבעת ערי הקודש נמצאים על קברו של הרב. הרב לחם על ארץ ישראל. ארץ ישראל התקבצה ובאה על קברו. את אבי כבר שהוא היה דיין בית דין גדול, זה היה כבר מזיכרון ילדות הראשון, אבל הוא היה אבא.
זאת אומרת, אם הייתי שיעורים, הייתי עושה איתו. והוא היה מספר לי סיפורים, ואין שבת שלא היה בסיפור. אני זוכר שהוא היה מלמד אותי איך לבנות אפילו בלגו. דברים כאלה, הוא היה מלמד אותי איך לעשות בטונלד קטן. הוא היה מלמד אותי איך לשחק אפילו. הוא היה אבא בכל המובן. כשגדלנו יותר, כל שאלה בחיים, כל עצה בחיים, כל הנהגה או פרשת דרכים שאדם מגיע במשך חייו, היינו מתייעצים איתו. זה חסר מאוד. כתוב בגמרא שנפטר אחד הגדולי המוראים, אז הגדירו את זה ככה, יש לי הרבה מאות לפרוט ואין לי שולחני שיפרוט אותם. זאת אומרת, יש לי הרבה שאלות לשאול ואין לי את מי לשאול עכשיו. יש גמרא שאומרת שזרח השמש ובא השמש. כלומר, אין צדיק נפטר מן העולם, אשר לא נולד לו מחליף. אבל לתלמידיו, כתוב, אומרים חז"ל, הוא לעולם לא יהיה לו מחליף. אני מרגיש שאין מחליף לרב, לא יכול להיות לו מחליף. כלומר, 23 שנים האלה נתנו לי עוצמות כאלה, קיבלתי ממנו כל כך הרבה רוח, כל כך הרבה אמת, כל כך הרבה חוכמת חיים, שאני לא יודע איך אני אמצא דבר כזה. מה קוראים לו? צבי יהודה. צבי יהודה. מי שברך אותה להשם בגלל. יהיה רצון תזכור הגדלו על הצהרה, לחופה, לתפות ומעשים טובים. אמן. חבר הצלחה, מכל דבר. כל אחד יש לו את התפקיד שלו בעולם, ואני במקום שלי מנסה להמשיך את ההלכה שלו, לכתוב את ספרי ההלכה שלו. מנסה לאהוב כל אחד ממש מכל הלב כמו שהוא היה אוהב. מנסה לברך נקי כמו שהוא היה מברך. מנסה. זכות האריה הקדוש, זכות האבא הקדוש, יגן על הרב אלף המגן, חוד אשתו וברך, באו עליך כל הברכות האלה אני מאוד רוצה להמשיך, לזכות להמשיך, לאחוז בשיפולי גלימתו של אבא ולהמשיך את הדרך שלו. הלוואי. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שיצליח עם ישראל, שיצליח בית המקדש. מקדש השם כוננו ידיך. מקדש שלישי ירד בנוי ומשוכלל מן השמיים. בנוי ומשוכלל. שיא השכלול שיש בעולם יהיה בבניין השלישי. אף אחד לא יכול לעצור את זה. הרב מרדכי אליהו הוא חלק בלתי נפרד מדור של נפילים שעיצבו את היהדות בעומק המודרניזציה. הייתי אומר שעוד עשרות שנים, אם לא מאות, הוא ייזכר כחלק מדור של רבנים פורצי דרך, שבעצם עיצבו את היהדות כמו שאנחנו מכירים אותה היום. הייתי רוצה להאמין ולקוות שבעצם בדיון כולל במקובלי ארץ ישראל במאה ה-20-21 ובמורשת של יהדות ספרד והמזרח, הוא באמת יקבל את המקום שמגיע לו בכותל המזרח. אני במחלה מכבודו של המשיח, כשבוא המשיח, אני שאלה אחת, אשאל אותו, למה איחרת? אנחנו מחכים לך הרבה זמן, מצפים לך, תבוא!